יועצו של אובמה, רן עמנואל, עומד מאחורי כמה יוזמות מדיניות הכוללות דרישה מישראל להקפאה ופינוי התנחלויות, כולל העיר אריאל. ערב טוב, רם. ערב טוב. אתה בן להורים ישראלים. לא! לא? לא! הם ממוצא מזרח תיכוני, המזוהה כמשהו שנחשב ישראלי. אני אמריקאי. יהודי אמריקני. לא! אז מה אתה? אמריקאי חילוני, בעל שורשים מדת משה, מצד קרובי משפחה רחוקים. אין לי שום קשר לישראל ויהודים ואל תשמיץ. מדוע אתה מקדם יוזמות אנטי-ישראליות? אני אסביר את זה בפשטות. הייתי מתוסבך כבר בילדותי, בגלל שבבית הספר קראו לי יהודי, על כן אני אוכיח שרם עמנואל. יותר מכל אחד ידפוק את ישראל. אומרים כי אני שמי איני, על כן אני נבהל. כי אם אני שמי איני, אז מי אני בכלל? אומרים כי ההוא הוא סתם פקינג'ו, על כן ההוא נבהל. כי אם ההוא הוא סתם פקינג'ו, אז מי ההוא בכלל? מי היועץ של אובמה? רם עמנואל. ומי הכי יפה וחשוב? רם עמנואל. עכשיו כבר יש לי כוח, אני לא משחק, ממני כל אחד רועד ומשקשק, ולאובמה יש פה כבוד דהר. אז למתנחלים נגידה יודנראו. אומרים כי אני אנטישמי איני, על כן אני נבהל. אם אני אנטישמי איני, אז מי אני בכלל? אומרים כי ההוא הוא סתם פקינג'ו, על כן ההוא נבהל. אם ההוא הוא סתם פקינג'ו, אז מי ההוא בכלל?